אהלן, מה קורה? אנחנו היום מתמקדים בצילום של מים. הרבה פעמים אנחנו נמצאים בטבע ליד מעיינות או ים או מפלים ורוצים לתפוס תמונה מדהימה של המים, של הזרימה, או אנחנו נמצאים בבית ויורד גשם בחוץ ובאנו לתפוס את הרגע שעובר לנו דרך העיניים כל כך יפה, אבל דרך המצלמה זה לא מצליח לקרות. אז כמה נקודות מכמה כיוונים סביב עולם של צילום מים. הבסיס הכי רלוונטי לבחירה האם המים יראו לנו מרוחים או שנבחין בטיפות, זה מה שדיברנו כבר בעבר על הפרמטר של מהירות התריס, כלומר כמה מהר התריס של המצלמה ייסגר כשהוא מקבל את האור מבחוץ, כשהוא מקבל את התמונה. ככל שמהירות התריס תהיה נמוכה יותר, 1/10, 1/5, כן, על זה הדרך, אז זה אומר שהתריס יהיה פתוח ליותר זמן, יותר נתונים מהמציאות ייקלטו בתוך המצלמה, ולכן התמונה תהיה יותר מרוחה ונראה יותר איזה פס אחיד של זרם. ככל שהמהירות תריס תהיה גבוהה יותר, כלומר 1/500, 1/1000, ככל שהתריס ייסגר יותר מהר 1/2, אז אנחנו נקבל תמונה שהיא יותר פונקט על הרגע, שהיא יותר מדויקת מבחינת זה שרואים אותה קפואה, רואים אותה, את הטיפה עצמה שבתוך כל הזרם. ואת זה אנחנו זוכרים, יש לנו במצלמה בפלאפון אפשרות לצילום מקצועי, שם אנחנו שולטים על המהירות תריס, ובמצלמה יש לנו גם כן את האפשרות לשלוט על המהירות של התריס, בגלגלת בדרך כלל במצלמות של קאנון, כל מצלמה במיקום שלה, ואנחנו יכולים ככה לנהל את זה. על גבי זה, היכולת שלנו לשים לב לתאורה, לצבע, של דברים שנמצאים סביב, בתוך, מאחורי הזרם של המים, זה דבר שהרבה פעמים יעזור לנו כשאנחנו נרצה לשדרג את התמונה שלא יראו בה רק פס לבן או טיפה שקופה. כלומר, בדרך כלל הצבע של מים הוא משקף את הצבע של השמיים. לפעמים הוא ישקף את הירוק שסביבו, את העצים, או חום אם זה שלולית מלאה בוץ, ויש לנו לפעמים ששלולית של מים או איזה מאגר קטן משקף לנו את מה שמעליו בצורה צלולה, כלומר אנחנו רואים כמו מראה, כמו השתקפות של מה שנמצא מעל. כל אחד מהמצבים האלה ייתן לנו תמונה אחרת וייתן לנו יכולת גם לשחק עם הפוקוס בצורה מעניינת. אחד המשחקים החביבים בצילום של שלולית או מעיין, מאגר מים, זה את הזרם שקופץ כשזורקים אבן לבפנים, או כשמישהו קופץ לבפנים ואז אנחנו מקבלים את ההדף שעולה מהמים, וזה נותן איזשהו רגע מאוד חמוד. פה כמובן אנחנו נשתמש במהירות תריס גבוהה כדי להקפיא את הרגע, כדי לתפוס את הרגע שבו זה קופץ. וגם כאן, אם אנחנו רוצים ממש לתפוס את התמונה היפה, אז ננסה לכוון את עצמנו למיקום שבו האבן עומדת להיזרק, וננסה ללחוץ במצלמה על אפשרות של צילום רציף, כלומר של כמה תמונות ברצף, כדי שנוכל לבחור מתוכם את האחת שבה הזרם של המים עולה בצורה חמודה יותר. עוד דבר נחמד שאפשר לעשות כשמישהו קופץ למים או בכלל, אבל נדגים את זה על זה, זה לצלם רצף של תמונות, ואז בעריכה של התמונה לגזור כל חתיכה בפני עצמה, ואז ליצור כאילו רצף בתמונה אחת. כדי לצלם בתוך המים יש לנו מצלמות מותאמות לזה, מצלמות גו פרו קטנות, יקרות וחמודות, שיש אפשרות להרכיב אותן עם רצועה על הראש, וזה בדרך כלל פחות מומלץ, כי אז הן יכולות ליפול, אז עדיף לקשור אותם לרצועה ולהחזיק את המצלמה עם הרצועה ביד כשנמצאים בתוך המים, וככה אנחנו יכולים גם לצלם גולשים מתוך המים, גם לצלם דגים וצלילה וצוללים, וגם סתם לתת כמה רגעים ברדודים שבהם המצלמה עוברת מבחוץ לבפנים, ולשחק עם כל מיני אפקטים חמודים, בין אם זה בווידאו, וכמובן כשזה בסטילס לתפוס תמונות חמודות שהן חצי חצי, חצי מבחוץ חצי מבפנים, או בתוך המים ממש, להביא משם זווית מעניינת מלמטה ולראות את הסולל או את הדגים מלמטה, וכן על זה הדרך. המלצה טכנית למי שנודד לאילת, לא חייבים להיכנס לצלילה ואפילו לא לשנורקלים בשביל לתפוס דגים חמודים. יש כמה חופים בצד שיותר קרוב למצרים, ששם מספיק שמכניסים את הראש למים. צילום של מים יכול להיות גם טיפה שאנחנו מתמקדים בה, אם היא על עלה או על איזה חפץ אחר, והיא מייצגת אולי דמעה, אולי את הגשם הראשון. הנה משמעויות נוספות שיכולות לבוא לידי ביטוי בטיפה קטנה.
ושם אנחנו עוברים לצילום מקרו, לצילום עם עדשה קרובה יותר, עם עדשת זום יותר גדולה. אם אנחנו בפלאפון, אז גם שם יש לנו אפשרות למקרו, ויש לנו אפשרות לשחק עם העדשות, בצורה שאנחנו בוחרים עדשה שהיא יותר מותאמת לפריטים קטנים שאנחנו מתמקדים בהם. לא שאנחנו מתקרבים פיזית עם המצלמה, אלא אנחנו כאילו מלבישים עדשה שהיא יותר מותאמת לצילום מרחוק, עדשה עם זום יותר גדול. וכמובן במצלמה, ככל שיש לנו עדשות יותר גדולות עם זום יותר רחוק, אנחנו מלבישים אותם על המצלמה. לגבי צילום של גשם, הרבה פעמים מתסכל אותנו שאנחנו רואים את הגשם כל כך יפה, אנחנו באים לצלם אותו ולא רואים במצלמה כלום, אולי כמה פסים או 2-3 טיפות, בין אם אנחנו עושים מהירות טריס גבוהה, בין אם אנחנו עושים מהירות טריס נמוכה, משהו שם לא מצליח להיקלט. אחד הדברים שאני מצאתי לנכון להיעזר בהם זה לנסות לראות איך אני מצלם תמונה של גשם כשיש מאחוריה משהו שמאפשר לי לראות את הגשם. כלומר, למשל, עמוד תאורה חזק שאז לידו רואים את הגשם בצורה יותר בולטת, או קיר בצבע מסוים, או הר, או מה שלא יהיה, שככל שהרקע שמולו יורד הגשם הוא בולט, הוא עם צבע מסוים, יותר יהיה לי קל לראות אותו בגלל שהגשם הוא שקוף. וגם אם אני מבודד או מורח, הרבה פעמים יהיה קשה למצלמה לראות ולהבחין בו אם אין לי איזה רקע שגורם לי לראות אותו. אז התרגיל שלנו ברור, תנו תמונה שיש בה מים מאיזשהו סוג ממה שדיברנו עד עכשיו, אם זה תמונת מקרו שמתמקדת בטיפה או בנקודה קטנה, אם זה תמונה שמשקפת השתקפות של מים, של שלולית, אם זה תמונה שיש בה זרם או הקפאה של רגע של טפטוף או של מפל, אם זה תמונה של מים שקופצים מול האבן או מול הצולל, תמונה מתוך המים עם מצלמה שהיא נגד מים, פנקו אותנו. הלאה, בהצלחה.